בעוד מנהיגי נאטו ובעלות הברית האמריקאיות נפגשו בווילנה בירת ליטא לפסגת נאטו השנתית הלוחמים האוקראינים המשיכו לנסות ללא הצלחה לפרוץ את קווי הביצורים הרוסיים שנבנו ביסודיות לקראת מתקפת הנגד האוקראינית אלו מנסים לשנות את האסטרטגיה ולפגוע במסילות ברזל וקווי האספקה הרוסיים כדי להחליש אותם בקו החזית תוך שהם מקבלים אספקת נשק ופגזים נוספת בין היתר חימוש מצרר מהמערב בתקווה בהמשך להבקיע את קווי הביצורים הרוסיים ולפרוץ עד לחצי האי קרים שמי הוא רמי מערוץ לאומנות ובסרטון זה נזכור את היום ה-517 למלחמה באוקראינה לפנות בוקר, ב-17 ביולי, פוצץ גשר קרץ', המחבר בין רוסיה לחצי האי קרים באמצעות כלי שיט בלתי מאוישים. מדובר בחבלה קשה. נתיב אחד ישוקם רק בספטמבר, והשני, רק בנובמבר. פוטין גינה את ההתקפה הזאת, שנראית כפגיעה בהישג האישי שלו. אולם חשוב מכך, אותו הגשר הוא נתיב אספקה חשוב למאמץ המלחמתי של הצבא הרוסי. לוגיסטיקה אחראית לניצחון במלחמות. בתחילת המלחמה זה היה ברור כי הרוסים לא מצליחים להתקדם בעומק אוקראינה בשל המחסור בדלק ותמונות של טנקים או נגמשים נטושים לצידי הדרך היו לשם דבר ברשתות החברתיות. כך היה גם בחרסון, שם באמצעות ההימרס הם הפציצו את הקשרים בנהר הדניפר וגרמו לרוסים להשתמש בקשרים צפים או מעבורות על מנת להעביר אספקה אך זו הייתה מוגבלת והכריחה אותם לסגת דרומה מסילות הברזל הן העיקר באספקה הרוסית, טנקים, פגזים וכלי ארטילריה מועברים מבסיסים ומפעלים בעומק רוסיה ועד לקו החזית באמצעות רכבות מה שאומר שקווי מסילות הברזל של הרוסים הם יעד התקפה ברור לכן כיוון ההתקפה האוקראיני הוא אל עבר הערים בזפוריז'יה כמו טוקמאק שיושבות על קווי מסילות הברזל וכיבושן יכול לנתק את הגשר היבשתי הרוסי בין דונבס לחצי האי קרים גם ללא הגעה עד לקו החוף. נקודת המשנק שפוצצה בקרץ' היא לא היחידה, כאלו הן גם העיר מליטופול או באזור האגמים בצפון חצי האי קרים ובשלב הזה זה נראה כי הפצצתן חשובה יותר מאשר הסתערות בשטח מתקפת הנגד בזפוריז'יה היא מורכבת וקשה יותר מאשר אלו בחרקוב או בחרסון בשל קווי הביצורים וככל הנראה תימשך אל תוך 2024 ותדרוש את הפצצת מחסני הנשק והדלק של הרוסים כדי באמת להרוס את הלוגיסטיקה הרוסית אך בו זמנית תדרוש מספיק ארטילריה ופגזים כדי שחיל הרגלים והשריון אכן יצליחו באבקה לאורך המלחמה תמיד היה ויכוח על אספקת הנשק וכלים חדשים לצבא האוקראיני על ידי המערב לעיתים אספקת מספר עשרות טנקים חדישים גררה דיונים פרלמנטריים ותקשורתיים וכך גם מספר מאות כטב"מים מתאבדים בעוד דווקא הארטילריה הבסיסית על הפגזים והתחמושת היא הנקודה החשובה ביותר לשינוי פני הקרב הן הצבא הרוסי והן האוקראיני מתבססים על אסטרטגיה סובייטית ישנה של הפגזות ארטילריות כבדות כחלק ממערכת ההתשה נגד הצד השני והרס החפירות והביצורים שלו לפני התקדמות בשטח למעשה רוב ההרוגים והפצועים הם כתוצאה מהפגזות יותר מאשר ירי מנשק קל או מכונות ירי אולם כמות הירי לאו דווקא מעידה על איכותו ויש צורך בדיוק רב בחירת מטרות איכותיות כמו עמדות ירי בקווי ביצורים או כלים ללוחמה אלקטרונית שיכולים לשבש את פעילות הכטב"מים וכדומה לפני שחיל הרגלים יוכל להתקדם בשטח הנקודה הזאת חשובה לשני הצדדים בשבועות האחרונים האוקראינים מנסים למקד את הירי שלהם דווקא נגד הארטילריה הרוסית יותר מאשר על מחסני תחמושת מפני שהרוסים תלויים בהם הן להתקפה והן להגנה כשהצבא הרוסי מוציא מהמלאים שלו כלי ארטילריה ישנים כדי למלא את החסר בדומה למלחמות העולם על המאמץ המלחמתי, גם כאן מלאי הפגזים הולך ונגמר ויש צורך למלא את החסר ומדינות נאטו או בעלות הברית האמריקאיות כמו קוריאה הדרומית מעבירות כמה שיותר פגזים לצבא האוקראיני. בשבעה ביולי ביידן אפילו הצהיר כי הם יעבירו לאוקראינים חימוש מצרר, נשק שבניגוד לפגזים רגילים שמפוצצים נקודה ספציפית אחת והסביבה הקרובה אליה מתפזר באוויר עם עשרות פצצות קטנות יותר כדי להשמיד שטח נרחב יותר מה שיתאים להבקעת קווי הביצורים והרג החיילים הרוסים בחפירות. ההצהרה הזאת הגיעה על רקע פסגת נאטו בווילנה שם השתתפו אפילו מנהיגי קוריאה הדרומית, יפן, אוסטרליה וניו זילנד תוך הבטחות להגביר את העברות הנשק לאוקראינים והקמת מועצת נאטו אוקראינה כצעד נוסף לצירופה של קייב לברית ב-17 ביולי, בעת פסגת המדינות הנורדיות באלסינקי, ביידן קרא לפוטין לסגת מאוקראינה ולסיים את המלחמה, וכי הוא כבר הפסיד במלחמה. על כך שישנה תמיכה דו-מפלגתית בוושינגטון להמשיך בסיוע עד לשחרורה המלא של אוקראינה. חשוב לציין כי מאז תחילת המלחמה ועד ה-31 במאי, ארצות הברית העבירה סיוע בשווי 75 מיליארד דולר לאוקראינה. מתוכו 46.6 מיליארד דולר הוא סיוע צבאי זו התמיכה הגדולה ביותר של כל ממשל אמריקאי מאז שנות ה-40 במדינה אירופית כלשהי כדי להביס את הרוסים וזה לא נראה כי וושינגטון מתכננת להפסיק לתמוך בהם בעוד היא משלמת בכסף והאוקראינים משלמים בדם כדי לממש את המטרות הגיאופוליטיות שלה זלנסקי הגיע לפסגת וילנה כדי להבטיח את צירופה של אוקראינה לנאטו פסגה בה נכחו גם ראשי גאורגיה, מולדובה, בוסניה-הרצגובינה ושוודיה. כולן נראה כמועמדות להצטרפות לברית, אולם קודם נדרשת תבוסה רוסית במלחמה. הצבא הרוסי מגביר את התקיפות והניסיונות הפריצה שלו אל תוך מחוז חרקוב, בדגש על העיר קופיאנסק וגם במחוז לוהנסק כדי להסיט את מרכז הכובד של הצבא האוקראיני ממחוז זפוריז'יה וסביבת בחמות בדומה לניסיון של הצבא האוקראיני להתקדם ולכתר בחזרה את בחמות כדי להסיט את מרכז הכובד של הצבא הרוסי. לאורך כל הקו בזפוריז'יה על אף לחימה כבדה זה לא נראה שהאוקראינים ביצעו פריצת דרך משמעותית וכל שטח שהם שחררו מהר מאוד נכבש בחזרה על ידי מתקפת נגד רוסית בתגובה לפגיעה בתדמית הרוסית עם פיצוץ גשר קרץ' ובתגובה להפצצות קטבאמי מתאבדים במהלך חודש יולי נגד מטרות רוסיות בחצי האי קרים הרוסים בימים האחרונים מפציצים את עיר הנמל אודסה ועוד מספר נמלים בסביבתה כדי לפגוע ביצוא האוקראיני וכדי להרתיע אותה או לכל הפחות ליצור תדמית של מי שיכולה לפגוע בחזרה אותן הפצצות פוגעות בעיקר במטרות אזרחיות כמו משכנות מגורים אולם בעיה תדמיתית נוספת היא אימונים של כוח וגנר לצד הצבא הבלרוסי בבלרוס עצמה, שם הוא מאמן יחידות עילית שלו. פריגוז'ין מרד בפוטין, הפיל מסוקים רוסיים, צעד אל עבר עיר הבירה, ועתה מקיים חיים חדשים בבלרוס ללא עונש או משפט, ועל אף איומים בתקשורת הרוסית כי כוח זה כביכול לתקוף במסדרון סובלקי, נראה כי מדובר באיומי סרק בדיוק כמו במקרה של מתקפה גרעינית. שהיא לדברי פוטין ב-2022 כביכול לא בלוף. בכל אופן, הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-517 למלחמה באוקראינה. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.